אנחנו לומדים בסדרת השיעורים שלנו מתוך הספר אמונות ודעות לרבנו סעדיה גאון עליו השלום. השיעור מוקדש לרפואת חיים בן תמר ורבקה מרים בת שרה בתוך שאר כל חולי עמו ישראל. בפרק הקודם עסקנו בהרחבה במדע ההכרח, כלומר במסקנות שכליות שהשכל מחייב כדי לא להתנגש עם המציאות, עם מה שרואים בעיניים. הסביר לנו רבנו סעדיה עליו השלום שהחלטות בחיים מקבלים על סמך נתונים שקולטים רק בארבעה ערוצים: חושים, הצדק, השכל, מדע השכל, המסורת וההכרח. ואנחנו עסוקים בהכרח, והוא הסביר לנו בשיעורים הקודמים שמדע ההכרח הוא גם חמקמק וגם מסוכן. כי לפעמים אנחנו מסיקים מסקנות שכביכול הן הכרחיות, למרות שיש דרך להסביר מדוע מה שאנחנו רואים קיים, למרות שהמסקנה שאנחנו מסיקים לא הכרחית. למשל, המסקנה שאנשים מסיקים ששביל החלב היה במגע עם השמש, כי יש בו לבנונית. האם זה הכרחי שאכן כך היה? יכול להיות שיש מקור חום שגורם לערפילית הזאת. יכול להיות שזה כוכבים קטנים שנראים לנו כערפילית. וממילא זה לא מחייב. לפעמים אנשים מסיקים מסקנה שכלית בגלל מושכל שהם מחזיקים בו, למרות שהמושכל שהם מחזיקים בו מוטעה, ומכאן שגם המסקנה ההכרחית אינה הכרחית. למשל, שהגלגלים הם המרכז ושכדור הארץ שבו אנחנו נמצאים מתחת. אם הגלגלים במרכז כי הם החשובים והכדור שלנו נמצא מתחת, אז איפה הם בדיוק במרכז? הם מעל, הם לא במרכז. ועל כן הם הסיקו שיש כדור נוסף שבו חיים אנשים כדי שהגלגלים יהיו במרכז. אבל אם הגלגלים הם לא החשובים אלא האדם, ממילא הכדור במרכז, ואז אין עוד כדור. אותו דבר הוא מלמד אותנו עכשיו לגבי סתירה נוספת או כשל נוסף שיש במדע ההכרח, וכך הוא כותב: תגידו אתם, מהו הטוב? כשהאדם אומר יהיה טוב, עכשיו טוב, טוב לי, אני רוצה בשבילך טוב, למה הוא מתכוון? מה זה טוב? תלכו בחוץ, תשאלו אנשים. מה זה טוב? אז אחד יגיד לך טוב זה כסף, אחד יגיד לך טוב זה בריאות, אחד יגיד לך טוב זה אישה, לא בטוח שהוא יגיד, אבל יש עוד אנשים שאומרים, וכל אחד יגיד לך טוב אחר, נכון? למה כל אחד מגדיר את הטוב אחרת? זה נכון בכל דבר, לא רק בנושא הטוב, אבל אני שואל על הטוב. למה כל אחד מאיתנו מגדיר את מצב הצבירה טוב בצורה שונה? כי הטוב הוא תענוג, ותענוג הוא תחושה שמתלווה למילוי חיסרון, ולכל אחד חסר משהו אחר, לכן כל אחד מגדיר טוב בצורה שונה. ברור? אבל אומר רבנו סעדיה, היו אנשים שהגדירו טוב כשאני נהנה. כשאני נהנה זה טוב. זה נכון?
למה לא? יש סמים. אה? סמים זה הוכחה הכי מובהקת לזה. סמים? כן. סמים מה? אבקה לבנה. אני לא מבין בזה. אתה אומר שכשאדם משתמש בסמים... כבדים. הקלים זה בסדר? לא, אני לא... כי חשבתי, אולי היית... אני זוכר שהיה לנו פעם, עשינו סמינר לאופנוענים של אלי דיווידסון. נסענו איתם למעלה הקרבים, חג הסוכות, חול המועד. עשינו טיול, העמדנו סוכה באמצע, אכלו, היו הרצאות, אחרי זה חזרו הביתה. בדרך עצרנו למנוחה. אז כל אחד הוציא סיגריה, הדליק. באתי למישהו, עמד מולי, עמד לו, תגיד לי, אפשר סיגריה בבקשה? אז הוא אומר לי, בטח, הרב, בטח, מה? גם אתה בעניין? אמרתי לו, כן, מדי פעם. הוא אומר לי, לא ידעתי. אתה רב רציני. פתח את הפאוץ שלו, התחיל לגלגל לי הסמים. אמרתי לו, מה זה? הוא אומר לי, זה מה שזה, מה זה זה? אמרתי לו, לא, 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 זה סיגריה רגילה. הוא אומר, את האמת, כבוד הרב, התפלאתי, אבל... אתה אומר שסמים זה רע. אבל הוא נהנה. מתי הנזק יבוא? מחר. ועכשיו מה? לא, עכשיו הוא בסדר. עכשיו הוא בגן עדן. אז עכשיו טוב. אז מחר זה יהיה רע. אז מחר שמים זה רע. אבל היום שמים זה טוב. אבל זה לא משפיע, הוא נהנה. תשובה. אתה צודק. כיוון שבעתיד הסמים יפגעו בו, אתה לא יכול להגיד שזה טוב עכשיו. נכון. אבל עכשיו הוא נהנה. עכשיו טוב לו. אנחנו אומרים, כל מה שהשם עושה, לטובה הוא עושה. נכון? בעתיד אתה תראה שזה טוב. אז עכשיו מה זה? כביכול. אם זה רק כביכול, אז למה הוא לא מברך על הרע הטוב והמטיב? למה הוא מברך דיין האמת? כי עכשיו הוא מרגיש רע. וכשאתה מרגיש רע, גם אם תדקלם עד מחר שזה טוב, האמת הרגשית שלך משדרת רע. רק אנחנו מאמינים שבעתיד זה יהיה טוב. כיוון שבעתיד זה יהיה טוב, השם טוב מופיע על זה גם עכשיו. אני חוזר עכשיו לסמים. אתה צודק לפי ההגדרה הזאת שסמים זה רע. כי אם יש עניין שיתהפך הכל לטובה, ולעתיד כשנראה איך שהכל נהיה טוב אז ימלא שחוק פינו, ואז גם הרע יתהפך לטוב, אז למרות שעכשיו טוב, כיוון שבעתיד הסמים יעשו לך רע, אנחנו צריכים להגדיר את הסמים בהווה למרות שנהנים כרע על שם סופו. אבל בהרגשה הפנימית, בחוויה האמיתית של האדם, עכשיו כשהוא נוטל סמים, זה טוב לו או רע לו? אז איך מגדירים טוב? אומר רבנו סעדיה, וכאשר יאמר האומר האמנתי כך, יקשה על המוחש ויהיה קצת מאמרו סותר קצתו מאמרו שקר. כלומר, כשאדם אומר, אני מחזיק בדעה כזאת, מסיבה מסוימת, יש סיבה שאני מחזיק בדעה הזאת. אבל ההחזקה בדעה שהוא מחזיק בגלל הסיבה,
סותרת דבר אחר, שאיתו הוא לא מסכים. אז איך הוא יכול להגיד שהוא מחזיק במקל משני קצותיו? למשל, כמאמר אשר חשבו, כי הטוב הוא כל מה שהוא ערב לנו. למה טוב זה כל מה שערב? או במילים של היום, למה טוב זה כל מה שתענוג? למה כל מה שתענוג אנחנו מגדירים טוב? מפני שכך הם חשים. הוא מרגיש שהתענוג זה טוב. אז אם התענוג זה טוב, יש בעיה. ואינם זוכרים שהריגתם תערב לשונאיהם, כאשר הריגת שונאיהם תערב להם, ויהיה טוב ורע יחד דבר שסותר זה את זה. הבנתם? אפשר להמשיך? לא. עוד פעם? עוד פעם. אתה אומר שהערב זה טוב, תענוג זה טוב. למה? כשאתה יוצא למלחמה והורג את השונאים שלך, אתה נהנה או סובל? נהנה. אז זה טוב. ליהנות זה טוב. אבל אם השונאים שלך הורגים אותך, הם נהנים או אתה נהנה? הם. ואתה מה? איך אפשר שהטוב והרע יהיו כרוכים תחת התענוג? אם התענוג זה טוב, השאלה תענוג של מי? אנחנו מדברים על תקופה שהמושג הכל יחסי לא היה קיים. טוב מוחלט, רע מוחלט. איך יכול להיות טוב מוחלט שהוא התענוג אם אתה סובל? כלומר, אם התענוג של פלוני זה הסבל שלך, איך אתה יכול לומר שתענוג זה טוב כשלך רע? אז יש כאן סתירה בין שני מרכיבים באותה סיבה. אי אפשר שההגדרה של הטוב זה תענוג. כי עכשיו כשהשונא הורג את השני, את שונאו, הוא מתענג, נכון? אז זה טוב. אם תשאל את השני לפני שהוא מת, תגיד זה טוב או רע, נגיד לך זה רע. איך יכול להיות שמה שעושה טוב לשני עושה לך רע? אם התענוג זה טוב, איך אפשר שלך רע, הרי הוא נהנה. אבל אני לא נהנה. לכן אי אפשר שההגדרה של תענוג היא הטוב. ככה הוא כותב. ברור עד פה? ועוד אפשר, זאת אומרת עוד טעות. זאת אומרת, הוא מנסה להציל אותנו ממסקנות מוטעות בקומת מדע ההכרח. בסדר? וכן אם יאמר, האמנתי כך לעילה כך. זאת אומרת, אני מחזיק בדעה כזאת בגלל העילה הזאת. ותמצאהו שנכנס ביותר קשה ממה שברח ממנו. זאת אומרת, אני מחזיק בדעה הזאת בגלל הסיבה ההיא. אבל הסיבה ההיא שגרמה לו להיכנס לדעה הזאת, הכניסה אותו בברוך הרבה יותר גדול מהברוך שהוא היה קודם. אז מה הועילו חכמים בתקנתם? למשל, כאשר ברח קצת המיוחדים מאמור שאינו יכול על השבת אתמול. אם אתם לא מבינים משהו, תגידו. נכנס במשהו יותר רע לספר עליו משהו אבל כאשר אני עתיד לזכור במאמר השני. אה? לא. אני אקרא עוד פעם. כאשר ברח קצת המיוחדים מאמור כל
לא. אני קורא שוב. וכשיומר האומר, האמנתי כך לעילת כך. כלומר, אני מחזיק בדעה הזאת בגלל הסיבה הזאת. ודקדקנו העילה ההיא, כלומר, הסיבה, ומצאנו אותה מחייבת דבר אחר, איננו מאמין בו. כבר בטלה, מה בטלה? הדעה. מה הוא אומר? כמאמר אנשי הקדמות, האמינו כי הדברים קדומים, מפני שאין אנו מאמינים אלה במה שהשיגו חושנו. יש אנשים, כותב רבנו סעדיה, שהאמינו שהעולם קדמון. אתה שואל אותו, ממתי יש עולם? אומר לך, מתמיד. לא, מיליונים זה לא תמיד. מיליונים זה מיליונים. מתמיד! ולמה אתה לא אומר שהעולם נברא על ידי אלוהים? למה אתה אומר שהוא תמיד היה? אומר לך, אני חייב להגיד שהוא תמיד היה. למה? כי מה שאנחנו לא משיגים בחוש, אנחנו לא בונים עליו. אני קורא שוב. כמאמר אנשי הקדמות, אנשים שמאמינים בקדמות העולם, האמינו כי הדברים קדומים. זאת אומרת שכל המציאות תמיד הייתה, מפני שאין אנו מאמינים אלא במה שהשיגו חושנו. וכיוון שהשכל שלי והחושים שלי לא מסוגלים להבין מה זה יש מאין. יש מאין? איך יש מאין? בלתי אפשרי. לכן אמרנו שהעולם תמיד היה. כי החושים שלנו מעולם לא ראו יש מאין. אז אם החושים לא ראו יש מאין, איך נאמר שהעולם נברא יש מאין? לכן העולם קדמון. אז למה זה סותר? אני חוזר שוב. וכשיומר האומר, האמנתי כך לעילת כך. אני מחזיק שהעולם קדמון. למה? כי בחושים אני לא מסוגל לקלוט יש מאין. לכן העולם קדמון. ודקדקנו העילה ההיא. מהי העילה שהביאה אותו לטעון שהעולם קדמון? לא יכול לראות בחושים, יש מאין. ומצאנו אותה מחייבת דבר אחר. אם מה שלא ראית בחושים, אתה לא יכול לבנות עליו, זה מחייב אותך להגיד דבר אחר שהוא לא מה שאמרת. מהו הדבר האחר? תראו מה הוא אומר. הוא משתמש בטיעון הזה הרבה פעמים כאן בספר. מפני שאין אנו מאמינים אלא במה שהשיגו חושנו. ואשר אין מאמינים כי אם במה שהשיגו חושיהם, אם אתה לא מאמין אלא במה שאתה רואה בחוש, אם נעם שיאמינו כי הדברים קדמונים, כי אי אפשר שיחושו הקדמון בקדמותו. לא, הפוך. הוא אומר ככה. מגיע הפילוסוף ואומר לרבנו סעדיה, אתה מאמין, אתה דתי, אתה מאמין שהעולם נברא. זה לא נכון. הוא תמיד היה. שואל אותו רבנו סעדיה, איך הגעת למסקנה שהוא תמיד היה? הוא אומר לו, כי אני, מה שלא מסוגל לקלוט בחושים, לא יכול להחזיק בדעה כזאת. סותר את החוש. ראית יש מאין? ראית יש מאין? אם יש תרנגולת, הייתה ביצה או לא? הייתה. רק אצל הנוצרים, אישה נהיית בהיריון מרוח הקודש. אם יש תרנגולת, הייתה ביצה. אתה מכיר בעולם משהו שנהיה ככה סתם? מאין? ואני, מה שלא מסוגל לקלוט בחושים, לא יכול להחזיק בו. לכן אני טוען שהעולם קדמון. אומר לו רבנו סעדיה, יפה אמרת. אפשר שאלה? אתה סגור על זה שמה שלא רואים בחושים, אתה לא מחזיק ממנו? אומר לו, כן. אתה
אתה ראית את קדמות העולם? ראית? את התמיד היה ראית? הרי מה זה תמיד? זה נצח. אתה מסוגל לקלוט בחושים שלך נצח? אז אם אתה לא מסוגל לקלוט בחושים שלך יש מאין, ולכן אתה טוען שהעולם נצחי, הרי גם נצחי אתה לא יכול לקלוט בחושים. אז מה עשית? ברור או לא ברור? יפה. עוד פעם. כשיאמר האומר האמנתי כך לעילת כך, ודקדקנו העילה ההיא, ומצאנו אותה מחייבת דבר אחר. איננו מאמין בו, כבר בטלה. כלומר, אם אתה לא הולך עם השיטה שלך עד הסוף, אז היא לא שיטה. כשאתה בודק תיאוריה, היא צריכה להתאים לכל הנתונים. אם היא מתאימה רק לחצי, זו תיאוריה בולשביקית, לא מדעית. איך אתה יכול לומר שאתה מאמין רק במה שאתה קולט בחושים, ואתה מאמין בקדמות העולם? למה שלא תאמין בבריאה? לא את זה אתה קולט בחושים ולא את זה אתה קולט בחושים. אז אם אתה מחזיק רק את מה שאתה קולט בחושים ובגלל זה אתה לא מאמין בבריאה, אתה לא יכול להאמין גם בקדמות. ועולם יש, אז הוא נברא או קדום. בטלה. ברור? עכשיו נחזור למה שאיתו התחלנו. ואם יאמר האומר האמנתי כך לעילת כך, ותמצאהו שנכנס ביותר קשה ממה שברח ממנו, כאשר ברח קצת המיוחדים מאמור שאינו יכול לשבת אתמול. אלוהים, הוא יכול להחזיר את אתמול? מה כן? הוא אין סוף, אבל אני שואל, הוא יכול להחזיר את אתמול? כאילו אתה לוחץ על הפליי ריברס. האם אלוהים יכול להחזיר את אתמול? להחזיר אותו, להגיד כאילו... כן, נעשה עוד פעם אתמול. לא יצא טוב, נעשה עוד פעם אתמול. צריך להחריב את הכל, אתה אומר. להוריד את הבניין, לבנות מחדש. היו אנשים שטענו שזה לא הגיוני שאלוהים יחזיר את אתמול. זה בלתי אפשרי. כי העבר אין. הוא לא קיים. מה זה זמן? מה זה זמן? הגדרה, תחום. זמן מוגדר בתנועה. תנועה. אז עכשיו שאנחנו מדברים, אז קיים עכשיו, נכון? עכשיו ששאמרתי לפני 3 שניות, עכשיו אנחנו מדברים זה קיים. זה קיים? זה לא קיים. איפה זה? איפה זה? הרי דיברנו לפני 3 שניות, איפה זה? הוא אין. ומה שאנחנו נגיד עוד 3 שניות, קיים? עדיין. אמר רבי אברהם בן עזרא עליו השלום, העבר אין והעתיד עדיין וההווה כהרף עין, דאגה מניין. רבנו אברהם בן עזרא היה עני מרוד, כתב על עצמו שיר, אשכים לבית השר יאמרו כבר רחב, אשוב לעת ערב יאמרו כבר שכב, אוי עלי מרכב, אוי עלי מושב משכב, אוי לו לאדם שנולד בלי כוכב. הוא היה גם אסטרולוג, רבי אברהם בן עזרא. אמר אבן עזרא, אני אין לי מזל, אני אלך לבית של העשיר, יגידו כבר הלך לעבודה, אני אחזור בערב יאמרו כבר הלך לישון, אני אין לי מזל.
מי אמר על עצמו שאם הוא יהיה תופר תכריכים אנשים יפסיקו למות? אבן עזרא. אין לו מזל. אומר אבן עזרא, מה אמרנו בשמו? אומר אבן עזרא, זה שאין כסף לא צריך לדאוג. תלמידים שלו פעם ראו שהוא בדחק גדול, בעוני, אמרו, ייתן לו משכורת. לא הסכים. אמרו, איך נעשה? כסף הוא לא רוצה לקחת, אנחנו יודעים איך הוא הולך הביתה. נזרוק לו בדרך כמה מטבעות זהב, הוא יראה אותם מפוזרים, והוא, אין סימנים, לא צריך להחזיר, והוא יהיה עשיר. חיכו לו איך שהוא בא לסיבוב, זרקו כמה מטבעות ועמדו בצד להסתכל. הוא הולך, מגיע הביתה, הם מחכים לו בבית. כבוד הרב, איך מרגיש? הוא אומר, ברוך השם. ברוך השם טוב, ברוך השם רע, ברוך השם רגיל. איזה ברוך השם? אמר להם רגיל. אמרו לו, לא טוב? אמר להם, אין שינוי. אומרים לו, מה אין שינוי, כבוד הרב? לא מצאת מטבעות זהב בדרך? אמר להם, איך אתם יודעים שאני צריך למצוא מטבעות זהב בדרך? אמרו לו, תעשה סיפור, אמרו לו, תראה, ראינו שאתה רוצה לקחת כסף, שמנו לך. למה לא הרמת? צחק אבן עזרא, אמר להם, אני בדרך מהישיבה הביתה, חושב עם עצמי, אומר לעצמי, איזה חיים קשים יש לך. אין לך כסף, אין לך כלום, אתה אני מרוד. אני חשוב כמת, כמו מת. חז"ל אמרו, יש עוד מישהו חשוב כמו מת, עיוור. מה אתה מעדיף להיות? פיקח עני או עיוור עשיר? למה לך תלוית? אולי עיוור עשיר יותר טוב. אבל לפני שאני מבקש מהשם להיות עיוור עשיר, בוא נבדוק. סגרתי את העיניים, התחלתי ללכת. הגעתי הביתה, אמרתי ריבונו של עולם, אתה יודע מה, לא רוצה להיות עיוור עשיר. רוצה שתשאיר אותי ככה. כנראה שבדרך שסגרתי את העיניים, שם זה היה הכסף. אמר אבן עזרא, אני לא צריך לדאוג. מה יש לעשיר שאין לעני? הרי העבר, אין. גם אצל העשיר וגם אצל העני. והעתיד, עדיין, גם אצל העשיר וגם אצל העני. אז מה ההבדל בין העשיר לעני? ההווה. אבל הוא כערף עין. אז דאגה מנין. האם הקדוש ברוך הוא יכול להחזיר את אתמול? אז הם טענו שהקדוש ברוך הוא לא יכול להחזיר את אתמול. כי הוא עין. והדעה הזאת שהם החזיקו בה, הביאו אותה, כפי שהוא ילמד אותנו פרק ב', לשיבושים הרבה יותר גדולים. חוסר היכולת להבין שהבורא הוא מעבר לזמן, ולכן כל מה שקשור לזמן לא מחייב אותו, גרם להם להוריד את הקדוש ברוך הוא לתוך הזמן. וזה גרם להם לשיבושים הרבה יותר גדולים. וזה מה שהוא כותב כאן. וכן אם יאמר, אומר, האמנתי כך, לעילה כך. ותמצאהו שנכנס ביותר קשה ממה שברח ממנו. כאשר ברח קצת המיוחדים מאמור שאינו יכול על השבת אתמול. לא יכול להחזיר את אתמול, השם יתברך. ונכנס במה שהוא יותר רע לספר עליו. מה שהוא הבל. וכאשר אני עתיד לזכור המאמר השני. עכשיו הוא מסכם. אומר לנו, מדע ההכרח הוא מדע מסוכן. רוב השיבושים בדעות הם במדע ההכרח. בלוגיקה. כלומר, רוב השיבושים של הפילוסופים לאורך ההיסטוריה, של אנשי הדתות לאורך ההיסטוריה,
נבעו ממדע ההכרח. למדנו שכשאדם אומר אני מחזיק בדעה כדי לא לסתור המוחש, אנחנו צריכים לבדוק אם יש הסברים נוספים למוחש, כמו שביל החלב שדיברנו עליו. כשבן אדם אומר אני מחזיק בדעה כדי שלא יתבטל מושכל, יש לי מושכל, יש לי רעיון, מה? שהחשוב במרכז. הגלגלים הם הכי חשובים, אז אם הם במרכז צריך שיהיה שני כדורים, אחד שלנו ואחד של העב"מים של נאס"א, נכון? אבל צריך לבדוק האם המושכל ההוא יתקיים בלי מה שהוא אומר או לא. אנחנו טוענים שהמושכל שלו מוטעה ולכן אין שני כדורים. למה המושכל שלו מוטעה? כי לא הגלגלים הם העיקר, האדם הוא העיקר, ואם האדם במרכז והגלגלים סביבו לא צריך עוד כדור. טעות שנייה. טעות שלישית, הביא בשם הפילוסוף טלס והחברים שלו, שאמרו הכל מים. לא יכול להיות שהכל מים, כי למים אין מצב צבירה מוצק. קרח הוא לא מצב צבירה מוצק תמידי, הוא תלוי בטמפרטורה. ולכן אנחנו רואים שיש דברים שהם מצבי צבירה קבועים. אז איך אתה אומר שהכל מים? זאת אומרת, יש סתירה בין ההנחה שלך לבין חלק מהמציאות. או שהאדם טוען טענה שיש בה סתירה פנימית, שהטוב הוא תענוג. אבל לא יכול להיות שהתענוג הוא טוב, כי כשהורגים אותו, ההורג נהנה ולא רע. אז איך אפשר דבר והיפוכו בנושא אחד? והדבר החמישי, זה שאנשים מחזיקים בדעה בגלל סיבה, אבל בלי להתחשב בכל התוצאות שלה. דהיינו, בגלל שהחושים שלי לא מסוגלים להבין יש מאין, אני אומר שהעולם קדמון. אבל זה שאתה אומר שהעולם קדמון, הוא גם סותר את החושים שלך. תוסיפו לזה את שני המרכיבים הבסיסיים שלמדנו בהתחלה, שכשאדם רוצה לקבוע דעה, הוא צריך שני דברים לעשות. א', לחקור עד הסוף ולא לעצור באמצע, כמו שאנחנו אוהבים לעשות. שניים, לראות את הדברים בעיניים מציאותיות ולא בדמיון. כלומר, אם אתה רואה את המציאות בחושים ולא בדמיון, וחוקר כל דבר עד תומו, ומוסיף לכך את מדע השכל ואת מדע ההכרח כשהוא נקי מחמשת הטעויות שהזכרנו, אתה תגיע לאמת. כל אדם, יהודי, גוי, מאמין או כופר, מי שיעבוד לפי השיטה הזאת יגיע לאמת, לאמת האחת. ברור עד פה? ואנחנו עתה, כאשר נדרוש קיום אמיתת המדע ההכרחי, נשמרהו מחמשת העניינים האלה המפסידים אותו. והוא שלא תגזור בזולתו אמיתת המוחש, בסדר? ולא תגזור בזולתו אמיתת הידוע, שזה החושים והשכל, ושלא יהיה מפסיד אמת אחרת. יאללה. זה מסתדר יופי, אבל זה מתנגש עם מציאות אחרת. ושלא יסתור קצתו, כל שכן שייכנס ביתר רע משברח ממנו. כל מה שלמדנו. וזה אחרי שמירת המוחש והמושכל ברגילות אשר זכרנו. ויהיו שבעה עניינים. אם המתון על מלאכת העיון עד השלמתה, תצא לנו האמת. זאת אומרת, שבעת הדברים. עיון עד הסוף, ראייה בחושים ולא בשכל, וכל הרשימה שהזכרנו. כל דבר שמגיע לשולחן לדון בו, אתה צריך לעסוק בו בכלים האלה.
ככה לומדים גמרא. אומרת הגמרא, מה המשנה אומרת? אומרת הגמרא, המשנה מדברת במציאות כזאת וכזאת. באמת? אבל במקום אחר כתוב הפוך. לא, אז צריך אחר מה יסכינה. לא, צריך לשנות. למה? תגיד ככה וככה. זאת אומרת, מי שלומד גמרא, רבנו סעדיה לא ימציא את זה, מי שלומד גמרא עובד לפי השיטה הזאת. הגמרא עוזרת לאדם לא רק לדעת מה התורה אומרת, הגמרא עוזרת לאדם גם לבנות, כי היא מייצרת אצלו חשיבה ביקורתית שלא מוכנה לקבל עובדות ונתונים ללא בדיקה, והוא עובד כמו מנפה בנפה את התבן מהמוץ. וכשיבוא זולתנו להביא לנו ראייה במדע ההכרחי, כשיבוא מישהו לנסות לשכנע אותנו בצדקתו ובטעותנו דרך מדע ההכרח, נבחין דבריו באלה השיבה. מישהו בא ואומר לך, אין עולם הבא, לא יבוא משיח, היהדות לא אמת. בוא נבדוק, בוא נבדוק, יכול להיות, בוא נבדוק. יש לנו, אדם הולך לאופטימטריסט, נכון? יש לו 7 עדשות. אנחנו נבדוק את מה שאתה אומר על פי 7 עדשות. אם עברת את כולם, נקבל את דעתך. הרמב״ם מביא בהקדמה למסכת אבות משפט, אומר הרמב״ם, קבל האמת ממי שאמרה. מי אמרה לאמירה זו, קבל האמת ממי שאמרה? דודו של מוחמד. ככה כותב הרמב״ם. כלומר, הרמב״ם בפירוש שם הקדמה במסכת אבות מביא בשם דודו של מוחמד אמרה. למה הוא מביא בשמו? שיביא בשם חז"ל, בגלל האמרה. מה הוא אמר? קבל האמת ממי שאמרה. אתה מחפש את האמת? מה אכפת לך מי אמר אותה? זה אמיתי? קח את זה. לכן הוא משתמש דווקא דווקא באישיות הזאת. כי אם זה אמיתי, זה אמיתי. אומר רבנו סעדיה, כשיבוא זולתנו להביא לנו ראייה במדע ההכרחי, בסדר, אני רוצה לקשות עליך. אתה טוען שהעולם נברא? אנחנו הפילוסופים היוונים טוענים שהעולם קדמון. בוא נבדוק את זה. יש לנו 7 נפות. בוא נעביר, בוא נתחיל תהליך. וכאשר ייבחן במבחן, באיזה מבחן? של 5 הכללים, ועד הסוף בעיון, ולהתחבר למציאות, לא לדמיונות. וישקל במוזניים, יהיה אמת גם כן מקובל. אנחנו נקבל את האמת הזאת. וכן נשתמש בהם בענייני האגדה הנאמנת. רצוני לומר ספרי הנביאים, אך אין זה מקום לבאר בו כל אופניהם, וכבר בארתי מזה קצת נרחב בפתיחת פירוש התורה. פירוש. גם אחרי כל מה שלמדנו, ואחרי כל המבחנים, אם הקדוש ברוך הוא אומר לאדם כך, הכל נדחה. הכל נדחה. לכן, אם אנחנו עומדים למרגלות הר סיני, והקדוש ברוך הוא אומר לנו, בראשית ברא אלוהים. השם אמר בהר סיני בראשית ברא אלוהים, או לא אמר? לא. לא אמר? אז מה משה קיבל בהר סיני? לא קיבל את בראשית? קיבל את כל התורה. את כל התורה הוא קיבל בהר סיני. תביא חומש. חומש שמות, רגיל, עם רש"י. יש שם, יש פה גם. לא משנה. תודה.
תודה. מתי בני ישראל אמרו כל אשר דיבר השם נעשה? לפני מתן תורה, אחרי מתן תורה, לפני מתן תורה. כתוב בפרשת יתרו. כתוב פרשת יתרו, שאלוהים אומר למשה, תעלה להר, אני רוצה לדבר איתך, ואז הוא אומר לו, לך תגיד להם, מה? לא שהם הולכים לקבל תורה. כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. מה תגיד להם? אתם ראיתם את אשר עשיתי למצרים. ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. ועתה, אם שמוע תשמעו בקולי, ושמרתם את בריתי, והייתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אלה הדברים אשר תדבר לבני ישראל. אומר משה בסדר. יורד למטה, אומר להם את זה. מה הם אומרים? לא. ויבוא משה, לא אמרו נשם נשמע. ויבוא משה ויקרא לזקני העם, וישם לפניהם את כל הדברים האלה אשר ציווהו השם. אתה יודע למה אמרת שאמרו נשם נשמע? כי זה מה שאנחנו היינו אומרים אם משה היה בא. אם משה היה בא פה, לא אני, משה היה בא, ואומר לכם, השם אמר לי זה התורה. מה היינו אומרים? לא. נעשה ונשמע. הם לא אמרו. לכן הם קיבלו את התורה. ויבוא משה ויקרא לזקני העם וישם לפניהם את כל הדברים האלה אשר ציווהו השם. ויענו כל העם יחדיו ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה וישב משה דברי העם אל השם. הם אומרים לו כל מה שהשם אמר אנחנו נעשה. ואז הוא הולך להשם ואומר לו זה מה שהם ענו. זה מה שהם ענו? טוב, צריך להתחיל לארגן את הר סיני. ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא אליך באב וענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך וגם בך יאמינו לעולם. אתם לא שמים לב שיש איזה נתק בין הפסוקים? בני ישראל אומרים, כל אשר דיבר השם נעשה, ואז אומר לו, טוב, אז אני אדבר איתך לאדם שכולם יאמינו בך. אבל הם כבר אמרו נעשה. הם לא האמינו. משה בא, אומר להם, השם אמר לי, כך וכך וכך. מה אתם אומרים? אמרו לו, תראה, זה יפה. אני לא צריך. אתה חוזר אליו. תגיד לו, ככה הם אמרו, תגיד לו, אם הוא רוצה משהו, שדבר איתנו. זה עם ישראל. כל אשר דיבר השם נעשה, לא אתה. עכשיו תגידו שאני המצאתי את זה. זה כתוב ברש"י. אומר רש"י, כל אשר דיבר השם נעשה, את דברי העם, מה התשובה? תשובה על דבר זה שמעתי מהם. אמרת להם את מה שאמרת, אתה יודע מה הם ענו לי? שרצונם לשמוע ממך. אינו דומה השומע מפי שליח לשומע מפי המלך. רצוננו לראות את מלכנו. אלוהים רוצה שנעשה משהו? שידבר איתנו. לא רוצים שליחים, שהוא ידבר איתנו. זה מה שהם אמרו? אז אנחנו נעשה עכשיו מעמד הר סיני, ואני אדבר איתך בעיניים שלהם, ואז הם יאמינו. גם בך. ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא אליך באב וענן. למה? בשביל מה? בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. אז הם אמרו נעשה ונשמע או לא? לא אמרו. איפה הם אמרו נעשה ונשמע? לא, בפרשת יתרו לא תמצא את זה. משפטים אתה אומר. כתוב, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. זה אחרי מתן תורה או אחרי מתן תורה לפני? ואלה המשפטים. אחרי. מה העליונים מסיני ותחתונים מסיני? יפה, אז אחרי. טוב, אז אחרי כל הדינים של עבד עברי, של דיני נזקים, של פיקדון וכולי. הכל, כן. ממש ככה לקראת הסוף של הפרשה, כתוב ככה. ואל משה אמר, עלה אל השם, אתה ואהרון,
נדב ואביהו ושבעים מזקני ישראל והשתחוויתם מרחוק. זאת אומרת שילבו אותך להר. וניגש משה לבדו אל השם, והם לא ייגשו, והעם לא יעלו עמו. ויבוא משה לעם, ויספר לעם את כל דברי השם ואת כל המשפטים. מה זה? זה אחרי מתן תורה או לפני? אחרי. אומר רש"י, את כל דברי השם, מצוות פרישה והגבלה. לפרוש מהאישה שלושה ימים ולהגביל שלושת ימי הגבלה. ואת כל המשפטים, שבע מצוות שנצטוו בני נוח. ושבת וכיבוד אב ואם ופרה אדומה ודינים שניתנו להם במרה. אז זה לפני מתן תורה או אחרי? לפני. ויכתוב משה את כל דברי השם. זה לפני או אחרי? אומר רש"י, למה להתאמץ? יש רש"י. ויכתוב משה מבראשית ועד מתן תורה. וכתב מצוות שנצטוו במראה. מי כתב מבראשית עד מתן תורה? משה. מתי? לפני מעמד הר סיני. בסדר? ויבוא משה ויספר לעם את כל דברי השם. זה לפני מתן תורה או אחרי? אמרנו? מה זה דברי כל דברי השם, שבע מצוות וזה? זה לפני מתן תורה. ויען כל העם כל אחד ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה. מה רוצים לשמוע ממנו? אותו דבר כמו קודם. למה רוצים לשמוע ממנו? כי הוא עוד לא דיבר. ואז ויאמר השם אל משה עלה אליי ההרה ויהיה שם ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה. נכון? מתי זה היה? לפני מתן תורה או אחרי? אחרי מעמד הר סיני. יעלו לקבל את הלוחות? אז מה? בואו נראה. ויקח ספר הברית, ויקרא באוזני העם, ויאמרו, כל אשר דיבר השם, נעשה ונשמע. אז יש לנו פעמיים נעשה, ופעם אחת נעשה ונשמע. שהוא אמר להם על ממלכת כהנים, אמרו לו, כל אשר דיבר השם נעשה. כשהוא הביא להם, אמר להם על הפרישה ועל ההגבלה, אמרו לו, כל אשר דיבר השם נעשה. וכשהוא קורא להם את ספר בראשית עד מתן תורה, שזה ספר הברית, אומר רש"י, בוא נראה, מבראשית ועד מתן תורה ומצוות שנצטוו במראה, אמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. לפני מתן תורה. לדעת הרשב"ם זה אחרי מתן תורה. אבל כמדומני שלרוב מכריע של המפרשים זה היה לפני מתן תורה. כי מה כל הגדולה של נעשה ונשמע אחרי מתן תורה? מי גילה רע זה לבניי? תעמוד אתה בהר סיני, השם מדבר איתך, נראה אם לא תגיד נעשה ונשמע. איזה רז יש כאן. ברור? אבל זה היה כבר אחרי ההגבלה, ולכן הם אמרו לו, הוא אמר להם, השם עומד לפגוש אתכם. אז הם אמרו, כל אשר דיבר השם, נעשה ונשמע. אנחנו מוכנים לעשות כל מה שהשם יגיד. כל מה שנשאר זה רק לשמוע. עכשיו שידבר איתנו. אומר רבנו סעדיה עליו השלום, אם כל מדע ההכרח יעמוד בסתירה למעמד הר סיני, מעמד הר סיני גובר. השם אלוהיכם אמת. ואם תמצא סתירה, זה כיוון שנפלת באחד משבעת החלקים של מדע ההכרח. במקום להטיל דופי בתורה הנצחית, תבדוק שוב את קוצר המשיג ואת עומק המושג. איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. וכן נשתמש בהם בענייני ההגדה הנאמנת, שזה המסורה, רוצה לומר ספרי הנביאים,
כדי לדעת אם דעה מסוימת היא אמיתית או שקרית, אנחנו לא יכולים להסתפק רק במדע ההכרח. אנחנו נדרשים לעשות התאמות למסורה. ואם עם המסורה זה לא מסתדר, אנחנו נדחה את זה. אנחנו מה? האם החושים סותרים את ההכרח? האם אפשר שההכרח יסתור את החושים? לא. אפשר שההכרח יסתור את החושים? הרי כל ההכרח זה בגלל החושים. כדי לתת מקום לראיית החוש, למציאות. אצלנו מעמד הר סיני זה יותר מחושי. וכיוון שזה יותר מחושי, אז מקל וחומר אי אפשר שמדע ההכרח יסתור את התורה. כי אם את החוש הוא לא יכול לסתור את התורה, הוא יסתור. כאן רבנו סעדיה מתחיל ללמד אותנו בנושא מרתק, שרבו בו הדעות. הוא אומר, אם אנשים יגידו, בשביל מה אתה צריך את כל הדבר הזה? כמה כואב הראש מהלימוד הזה. תאמין, וזהו. מה אתה מתפלפל לי אם בסוף, אם בסוף המסורת היא הקובעת, אז לך עם המסורת, מה אתה מתחכם? שאלה קשה, לא? אם המדע סותר את המסורה, מה קובע? מה זה? לא, המסורה זה ההגדה הנאמנת, מסורת אבות, דברי הנביאים. אם המדע, מדע ההכרח, היסטוריה דברי הנביאים, מה חזק יותר? התורה. בשביל מה אתה צריך את כל זה? לך ישר למסורה ותגמור סיפור. אתה מלהטט לי פה עם כל מיני פילוסופיות ולוגיקה ודעות והכל, בסוף אתה אומר לי, אבל מה שכתוב בתורה זה קובע. אז בשביל מה צריך את זה? שאלה חזקה? חזקה. מתאים לתשובה חזקה. הפעם הבאה בעזרת השם. עד כאן להיום.